טוב, אז אחרי שבשבוע שעבר ראינו את מחאת הסופרים כנגד גירוש המסתננים, עכשיו מגיע תורם של 450 אנשי אקדמיה שחתמו על עצומה, הקוראת לראש הממשלה לעצור את גירוש מבקשי המקלט, כך הם מגדירים אותם. הנה דברים שאומר היום ראש הממשלה נתניהו בישיבת הממשלה השבועית. אני שומע טענות בעניין המאגרים הבלתי חוקיים והמדיניות שלנו. איננו פועלים נגד פליטים, אנחנו פועלים נגד מהגרים בלתי חוקיים שבאים לכאן לא לפליטות אלא לצורכי עבודה. ההסדרים שקבענו עם המדינה השלישית מבטיחים ליוצאים מכאן שמירה על ביטחונם האישי. הם מקבלים שם אישורי שהייה שמאפשרים מגורים, עבודה, יכולת להשתלב במדינה. וגם הם, באותה מידה שירצו בכך, הם יוכלו גם לחזור למדינות המוצא שלהם. התהליכים שאני מתאר מאושרים על ידי המערכת המשפטית. הם מפוקחים באופן שוטף על ידי נציגים רשמיים של ישראל ושל המדינה השלישית. במקביל, הוריתי להקצות, והממשלה גם אישרה למשרד הפנים תוספת של תקציב, תוספת מיוחדת של תקציב, כדי להאיץ את הבדיקות של הבקשות למקלט בישראל. זוהי מדיניות שתואמת לחלוטין את הנחיות בית המשפט העליון וגם את החוק הבינלאומי. דוקטור אני זובידה, שלום לך. שלום וברכה, מה שלומך, אמי? מצוין. אני, מה הביא אותך לחתום על המכתב הזה, העצומה הזו של אנשי הסגל האקדמי בעניין המסתננים, מבקשי המקלט, איך שלא נגדיר אותם כאן? כן, אני חושב שהמדינה עושה טעות. כן. המדינה מנסה לתקן עוול אחד בעוול אחר. מה שקורה בדרום תל אביב זו קטסטרופה, אני מסכים, כולם מסכימים. אבל הפתרון הוא לא גירוש בצורה כזו. אם המדינה רוצה להוציא מפה אנשים שהגיעו לפה לא כחוק, והם מאגרי עבודה, אני בעד, אין שום בעיה. תפתחו ועדות לקביעת מעמד פליט, מי שלא פליט, חזרה למדינה שלו. אני הראשון שמסכים לזה. אני, אבל עולה מהמכתב הזה איזשהו ספק לעובדה שחלק מאוד גדול מאותם אנשים, הם בעצם, כפי שציינת, מאגרי עבודה שבאו לכאן לחפש עבודה, ובינם לבין מצב של פליטות או סכנה במדינות האם שלהם, אין שום קשר. אבל גם אני וגם אתה לא יודעים את זה, זה בדיוק העניין. מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים שיש פה לאנשים טענה. הגיעו לארץ, נמצאים פה כבר. אנחנו מדינה מתוקנת. לי אין שום בעיה, אני 1,000,000% איתך. רוצים? תקבעו ועדות לקביעת מעמד פליט. כל אחד יבוא יציג את הניירות שלו. תהיה ועדה, יש קונסורציום לוועדה הזאת, אנשים, מי שלא מתאים, באותה שנייה, לא מחכים אמיר. כן. משם ישר לתוך המטוס, שלום הביתה. אין דיון בכלל. ואיך אתה מסביר את זה שיש שם קבוצה מאוד מאוד גדולה של מסתננים, שלמרות כל השנים שהם נמצאים כאן בישראל, הם מעולם, אבל מעולם לא הגישו בקשה לקבל מעמד של מקלט או מעמד של פליט. אין להם דרך. המדינה מונעת את זה מבעדם, זה הדיבור, זו האמירה. לי אין שום בעיה, אני עוד הפעם מסכים איתך, תראה, מדינת ישראל עשתה פה משהו שהוא לא יעשה. מלבד העובדה שיש פה את הקבוצה הזאת שאנחנו מדברים עליה, מדינת ישראל גם במשך שנים החליטה להשאיר פה מהגרי עבודה שיצאו מסטטוס חוקי. זאת אומרת, זה מתאים לה. ועכשיו אנחנו שומעים, גם אני וגם אתה, שמדינת ישראל רוצה להביא לפה עשרות אלפי פיליפינים לתעסוקה במלונאות במקום אותם אנשים שהיא מוציאה מפה. עכשיו, לי אין שום בעיה, מדינת ישראל תעשה את החשבון שלה. אני מבחינתי רוצה שזה לא יהיה על המצפון המוסרי, לא שלי ולא שלך ולא של אף אחד מאיתנו. טוב, אבל מעבר לעניין המצפון המוסרי, אתה גם קורא את העצומות האלה שבאות פעם מצד אנשי אקדמיה, פעם אחרת מצד אנשי רוח, ואתה טועה, איפה הרגישות שלכם למצוקה של עשרות אלפי תושבי דרום תל אביב שהחיים שלהם הם לא חיים בתוך מוסכם, כל הטירוף אני הזה? אני מסכים איתך. בלב כבד הסכמתי לתת את שמי לעצומה הזו, במיוחד לאור העובדה שאני יודע שבמשך עשרות שנים מי שמשלם את המחיר היקר ביותר במדינת ישראל הם תושבי דרום תל אביב העיקרים. אבל אני רק רוצה להזכיר, הבלגן בדרום תל אביב לא התחיל מהיום ולא מאתמול. במשך שנים מדינת ישראל הזניחה את דרום תל אביב, חצר אחורית של מדינת ישראל, מעבר לעובדה שגם אחרי שנוציא משם את כל מי שמדינת ישראל מתעתדת להוציא משם, עדיין דרום תל אביב יישאר אזור מאוד בעייתי מבחינת איכות חיים, ואני ממש מייחל ליום שזה יקרה. אבל לא יכול להיות שמדינה מחליטה במשחק פינג פונג לעשות את הדבר הזה. אני רוצה פיזור של האנשים okay. האלו בכל הארץ. אני רוצה שיוחלט שמישהו לא חוקי, כולל גם מהגרי עבודה,
שתם שנת הוויזה שלהם, שיצאו מהארץ. אני רוצה שלתושבי דרום תל אביב ינתנו חיים נורמליים, כמוני, כמוך, כמו כל אחד במדינה. אבל כרגע המצב הזה שמדינת ישראל עושה הוא בלתי נסבל, ושוב אני אומר, בלב כבד, חתמתי על העצומה מתוך ידיעה שזה יכול לפגוע באחים ובאחיות שלנו בדרום תל אביב. דוקטור אני זובידה, תודה רבה לך על הדברים. לילה טוב, אני, תודה רבה. תודה רבה לך, אמיר.